לב לתמונות הבאות מסוף השבוע. כבר התרגלנו לחתונות הנשקים בדרום, אבל כאלה תמונות נדמה לי שאפילו אנחנו לא ראינו. אלמוג בוקר, שלום, תעדכן אותנו. שלום שרון, אתה יודע, חשבנו שכבר ראינו הכל, והנה זה שוב קורה, שוב חתונה במגזר הבדואי, ואתה רואה את התמונות האלה, לא חוששים משום דבר, תראה את הכמויות של כלי הנשק, תראה את הירי בלי הפסקה במשטרה, צריך לומר, עושים מאמץ גדול לעצור את זה, אבל כמו שאתה רואה, לא ממש מצליחים. גם העובדה שהמשפחות של החתנים והקלות באים וחותמים שהם לא יבצעו ירי או יפעלו למען עצירת הירי הזה בחתונות, פשוט לא עושה שום דבר. אותם צעירים בדואים שמשתוללים על הכבישים, אנחנו רואים את ההתנהגות הפרועה שלהם, את הבריונות שלהם בכבישי הנגב, עושים אותו הדבר גם בחתונות האלה. ושוב, חתונה שבמהלכה, כמו שאפשר לראות, מרימים כלי נשק תקניים, חלקם סביר להניח נגנבו, התקבלו, קיבלו אותם בלי שום אישור, מבצעים ירי בלי הפסקה שוב ושוב באוויר במהלך החתונה הזאת. וכמו שאמרנו קודם לכן, זה לא משהו חריג, זה משהו שהפך לשגרה ביישובים בדרום, בטח בפזורה. זה מתחיל כאמור באותם נסיעות פרועות עם צלחות, כמו שראינו בעבר, כדי לכבד את החתן והכלה כשהם עושים את הדרך לחתונה. וכשמגיעים לחתונה, אז אתה רואה את התמונות האלה, ירי באוויר בלי הפסקה מנשק אוטומטי. אולי כשמישהו ייפגע מהירי הזה, אז יחליטו להתעסק עם התופעה הזאת ולטפל בה. בינתיים, כמו שאפשר לראות, החבר'ה האלה, העבריינים האלה, עושים מה שהם רוצים, גם על הכבישים וגם באירועים האלה. חתונה שאמורה להיות שמחה, הופכת לסוג של קרב יריות. פשוט לא יאומן. תכף נראה שוב, תודה על מוגת התמונות. אולי איזו תובנה קצרה שלך, אולי כמה זה קשור, אם בכלל ההרכב הממשלתי, או שאתה אומר זה מנותק לגמרי? לא, קודם כל יש חוסר... שזה הולך ומסלים כמובן, יש כן? יש חוסר משילות משמעותי, בעיקר בדרום. אין ספק שגם להרכב הקואליציה יש כאן השלכה, אבל צריך לדעת שהמשילות בדרום והבעיה בה הייתה גם לפני הממשלה הזאת, גם הממשלה הקודמת. אבל זה גרם לעוד הקצנה לפי דעתך? אני לא זוכר תמונות כאלה. אני חושב שההקצנה קיימת כל הזמן במגזר הבדואי, גם במה שקורה עם הפוליגמיה, גם מה שקורה עם הנשקים, גם מה שקורה עם חוסר קבלת מרות וחוק. הבדואים באמת יש איתם בעיה קשה, ועד שמישהו לא יציג איזושהי תוכנית תוכנית ברורה, אסטרטגית למשילות, שום דבר לא יקרה, מתנערים מהדברים האלה. דבר כזה, אגב, הייתי נותן מלטים למשטרה, כי דבר כזה צריך להיות מלט במשטרה, ואם צריך לפזר את זה בגז או משהו כזה, אז לעשות את זה גם ככה. אני חושב שאלמוג יראה גם דברים עוד יותר גרועים מאלה. יש שם, צריך להבין, בטוסטן. יש מדינת בטוסטן. למה יש מדינת בטוסטן? כי מדינת ישראל החליטה, מדעת או שלא מדעת, אני חושב שמדעת, שהיא לא מטפלת במגזר, היא לא עושה מה שצריך, היא לא נכנסת, לא פעם ולא פעם אמרתי... תראה את התמונות עוד פעם, תסתכל מה זה, זה צולם בסוף השבוע האחרון בנגב, אני מזכיר, מי שחושב רגע שזה מג'נין או שכם, זה לא הסיפור, כן? כל חודש אתה מראה תמונות יותר גרועות. זה נכון. בחודש הבא אתה תראה תמונות יותר גרועות מהתמונות האלה, כי מדינת ישראל צריכה להחליט שהיא מחסלת מדינת בטוסטן. לצורך כך צריך לעשות תוכנית עם כל הכוחות, שבא, הכל. אבל, איך אומרים את זה? מכילים. לא רוצים להתמודד, מכילים. זה התחיל עם הנטיות שעד היום. אוקיי. וזה המצב. ולכן, התפקיד של הממשלה הבאה, הוא לשים קץ למצב, ובמערכת הבחירות הזאת, מילה אחרונה, כן. כל ההתחזקות של בן גביר וסמודריץ', כולה באה מחוסר המשילות בכלל ובנגב בפרט. המפת של שומר חומות, אגב. כן.